מקום זמן, כלום, אין הבדל בין יש לאין, נכון? נכון? אין הבדל. תמונה, תמונה, חומר, צורה, כלום, עד שאתה מגיע לאין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה, נכון? אוקיי. עכשיו, כשהמוח שלך חושב על זה שאין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה, אז הוא בעצם לא יודע מה זה תמונה. כי אם אתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, אז אתה לא יודע מה זה תמונה. כי מה זה תמונה? לא יודע, אני לא יודע מה זה אין תמונה, אני יודע למה זה תמונה, בסדר? עכשיו, מהצד שאתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, מהצד הזה אתה לא מחפש, אתה לא אומר, תרגש אותי. כי אם אתה לא יודע להבדיל בין יש לאין, אתה גם נמצא על מיוט, כאילו, אתה בכיבוי, כאילו אין לך, תחדש לי, אין לך. עכשיו, אבל מהצד שיש לך שכל, שם אתה אומר, אני רוצה שתחדש לי. כן. אבל אם היית הולך עם השכל שלך עד למקום שאתה לא יודע, זה עצמו היה החידוש שלך בשכל. שהיית אומר, איך מהאחד של אני לא יודע כלום, איך מזה נוצר תמונה. זה עצמו היה ההתחדשות שלך. לא, זה אני כאילו. רגע, אבל אני רוצה להסביר. כי זאת ידיעה שאתה לא יכול לדעת אותה את כולה. אם היית בקצה של המציאות הסופי, יכול להבין, אם את הקצה הסופי של המציאות, היית יכול להבין אותו עד הסוף, אז המציאות הייתה משעממת אותך תמיד. נכון. אוקיי, לא איך שזה עושה. אם במציאות בסוף, אם היית חוקר אותה עד הסוף ומבין אותה עד הסוף, בשכל היא הייתה משעממת אותך לנצח. אוקיי? אבל מה שקורה זה שהמציאות, אם אתה תחקור אותה עד הסוף, אתה תגיע למקום של הלא יודע. עכשיו, ומהצד של הלא יודע, אין שום שאלה. אתה מה שנקרא ליהנות משתיקה. אני בשתיקה, לא יודע, אין לי שום חיסרון. אבל כשאתה חוזר, זה הרבה מעבר לנהנה. אבל מהצד של השכל, מהצד של השכל שלך, גם שם אתה נהנה. אתה נהנה מהטרנספורמציה, מזה שאתה מסתכל על החלק של הלא יודע. אתה נהנה מהקסם שאיך מהלא יודע נוצר, איך מהכלום נוצר המשהו. עכשיו, ולמה אתה תמיד יכול ליהנות מזה מחדש? כי אתה אף פעם לא מבין את זה עד הסוף. כי אתה לא יכול להבין עד הסוף בשכל שלך שדבר והיפוכו זה אחד. אמרת כל הזמן של השכל. אתה יכול לפתוח את זה? כן. אני אמרת שאם משתמשים בשכל עד הסוף... תפתח. הבנתי שאם משתמשים בשכל עד הסוף, אז רואים שזה טוב מאוד. אז רואים שבעצם השכל הוא... לא, טוב מאוד זה שחוזרים לפה. אם משתמשים בשכל... אני אסביר עוד פעם, ותראה איך זה מתחבר. שבן אדם לא מבין משהו, זה רע. נכון? שיש לו ספק זה רע, צמצום זה רע. אבל אני אומר שאם תלך בשכל עד הסוף, אתה תבין שצמצום זה טוב מאוד. שהצמצום זה טוב מאוד. כן, okay. תנסו להבין מה אני אומר. אם בן אדם חוקר בשכל עד הסוף, משהו, שואל מה זה תמונה? עד הסוף, מה זה תמונה? בסוף, הוא מגיע לשתי נקודות. נקודה אחת הוא מגיע שהוא לא יודע שום דבר, בסדר? ובנקודה שהוא לא יודע שום דבר, הוא בשתיקה. אין לו רצון, אין לו לא רצון, אין לו יש לו רצון, אין מה לדבר שם. אין קיום, אין זה, אין ישות, אין כלום. כן, לפני תמיד שבע, לפני רגע אמרת שהנקודה הזאת היא לא סופית. כמו שלא הבנתי, אמרת שהנקודה הזאת היא לא סופית. אמרת שהנקודה הזאת זה לא סופית. אני אסביר לך. בוא נסביר עוד פעם. היא לא סופית, הכוונה מצד השכל, אתה לא יכול לתפוס אותו. בוא נעזור, מה אכפת אמרתי קודם, בוא נסביר את זה עוד פעם. בן אדם עכשיו אומר, אני רוצה להבין מה זה תמונה. רוצה להבין למה יש תמונה, למה אני חי, בסדר? למה העולם קיים, למה הוא צועק עליי, סתם רוצה להבין משהו עד הסוף. אם אתה חוקר אותו עד הסוף, אתה בסוף מגיע לנקודה מאוד מעניינת. בסוף, אבל זה רק בסוף קורה, מה בסוף? בסוף מצד אחד, המוח שלך מתפרק. מה זאת אומרת? אתה לא מצליח לדעת יותר שום דבר. אתה כאילו מגיע למצב שאתה כבר לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. אתה כבר לא יודע שום דבר, לא יודע שום דבר, כלום לא יודע. כאילו, שואלים אותך, אתה יודע משהו? אתה לא שמעת את השאלה בכלל. אתה לא יודע. אתה אפילו לא שמעת ששאלו אותך. אתה לא, אפילו לא... אפילו נמחק. כן, נמחק. עכשיו, מהצד שאתה מגיע לזה, שם בעצם פתרנו את כל הבעיות במכה אחת. אתה בשלמות, באחדות, לפני הכל, אין אפילו קיים, לא קיים, אתה בשלמות ואתה לא יודע שאתה בשלמות. בסדר? עכשיו, זה דבר אחד שקורה לך בסוף. אבל אחרי שהיית שם, אחרי שאתה מגיע לשם, עכשיו אתה כאילו, יש לך גם את הצד של השכל שלך. ובצד של השכל שלך, אתה יודע שיש פה משהו שאתה לא יכול להבין אותו עד הסוף.
כאילו, יש לך, תחשבו שיש, נגיד, לדוגמה, תסתכלו, נגיד, זה, נגיד, מפה ומעלה, זה כלום. מפה ומטה זה משהו. עכשיו, הבן אדם בשכל נמצא פה. כן. ועכשיו, בוא נגיד נעשה את הרב, דוגמה. זה פה כלום, זה פה משהו. עכשיו, תראו. עכשיו, אתה נגיד נמצא פה. עכשיו, אתה רואה תמונה. פה אתה רואה תמונה. אתה רואה תמונה. עכשיו, העומק, עד כמה עמוק, אתה מבין מה זה תמונה. אתה מבין כמה תמונה עד לפה, נגיד אתה עומד פה, אתה רואה תמונה, אתה מבין מה זה תמונה עד לפה, אבל אתה לא מבין עד הקצה האחרון שלו. נכון עכשיו. אם אתה תשאל את עצמך מה זה תמונה, למה אני חי, עד הקצה האחרון, דיינו, עד נקודת גבול השכל, בעצם יקרה לך שני דברים. דבר ראשון, אתה בעצם תעבור לצד השני. אני לא יודע להבדיל בין יש להם, אז אני גם לא קיים, אני לא יודע שום דבר, אין שום שאלה, שום דבר. אבל יש גם את החלק הזה של השכל. והחלק הזה של השכל, עכשיו, כשהוא פה, עכשיו, מה קורה כרגע? כרגע אתה פה. אתה רואה תמונה, אתה מבין אותה עד עומק מסוים. עכשיו, העומק הזה הוא עומק סופי. אין פה שום קסם. מה שהבנתי, זה מה שהבנתי, וזהו. אבל כשאתה תנס, אבל כשהשכל שלך כל הזמן ייגע במשיק של מה שמחוץ לשכל, אז אתה כל הזמן יהיה לך את ההתלהבות מחדש, כי אתה כאילו גם לא תבין וגם תבין, גם לא תבין וגם תבין, גם לא תבין וגם תבין. אבל אמרת שעברת חסר, אמרת שעברת. יש בתוכך שני חלקים, חלק אחד של שכל, חלק אחד של מעל השכל, מחוץ לשכל, בסדר? רגע. כרגע יש בתוכך שני חלקים. כרגע... שני חלקים של מה של הבנה? כשאתה מדבר איתי, כשאתה אומר אני, כשאתה חושב שאתה קיים, אתה, הישות שלך, היא מורכבת משתי ישויות. אחד ישות של שכלית, אחד ישות של אין שכלית. שהיא לא תלויה בשכל. אז נגיד, אני באמת זה לא שכל? אתה קיים, גם אם תדע שאתה קיים, וגם אם לא תדע שאתה קיים, בסדר? אז יש שכל ויש אין שכל. הישות שלך, שעכשיו אתה מדבר איתי, מדבר איתי ישות שהיא מורכבת משתיים. גם ממקום שכלי, וגם ממקום לא שכלי. אני לא אגיד מעל, לא אגיד מתחת, מבחוץ. עכשיו, כרגע אתה בדומיננטי אצלך... שכל. השכל. עכשיו... אבל אין שכל איפשהו נמצא שם בתת מודע, כזה... באיזה מובן? זאת אומרת, תן לי איזושהי חוויה, תן לי איזשהו קונקרט. באיזה מובן זה קיים? לדוגמה, שאתה רוצה להגיע לשם. במובן שאתה מחפש את השלמות, והשלמות זה המקום של אין שכל. למה? כי השכל שלי מחפש את השלמות. אבל לחפש את השלמות, זה בעצם לחפש את החוויה של אין שכל, כי רק באין שכל יש שלמות. כי כשאתה בשכל ואתה אומר, זה שונה מזה, אתה לא בשלמות. בשכל שמפריד בין דבר להיפוכו, אף פעם אין שלמות, כי זה שונה מזה, אז איך יש שלמות? אם זה לא שווה זה, אז זה לא שלם. רק כשאתה לא יודע שום דבר, אתה יכול להיות בשלמות. אם זה לא שווה זה... מה זה שכל? שכל זה משהו שיודע להבדיל, זה שונה מזה. רגע, שנייה, אני רוצה לשאול דרך משל. וככה אני... יש נגיד תמונה שמחכים אותה לפאזל. עכשיו, כל החלקים בפאזל, כל אחד שונה אחד מהשני. כלומר, כאילו בכל החלקים זה נהיה שלם. אז... זה עדיין לא אומר שכל חלק אחד דומה לשני. אז השכל שאתה אומר לי שהכל שונה, והשלמות היא לראות את התמונה השלמה. אבל אתה אומר, לא, אתה אומר לי משהו אחר, לא. השכל שלך, אם הוא אומר שזה שונה מזה, אז לא תראה שלמות. אין לזה אני מבין. אתה רוצה שלמות, נניח. כן. אם לא היית רוצה שלמות, הכל היה טוב כרגע, נכון? כן. עכשיו, אבל להגיד אני רוצה שלמות, מה זה להגיד אני רוצה שלמות? אני אגיד לך מה אני חושב עד היום, ותדייק אותי. שלמות הכוונה היא, יש לי נגיד המון המון חלקים, אני רואה שהם שונים, לדעת מה התפקיד של כל חלק בתוך המכלול. אם אני יודע מה זה... זה מה שעכשיו אתה מגדיר שלמות. נכון. אבל זה עדיין לא אומר שזה השלמות. אני מסביר לך, שלמות פירושו שלא תחווה שום חיסרון. אבל למה אם אני יודע, אם יש לי פאזל ואני יודע כל חלק, מה זה כל חלק? הכוונה היא כל חוויה בחיים שלי, אני יודע בדיוק. אני אשאל אותך שאלה אחרת, אתה רוצה את השלמות? כן. אתה רוצה את השלמות בשלמות? כן. נכון? כי הרי אתה לא רוצה שלמות. כן. אתה רוצה את השלמות בשלמות. אני מסביר לך שגם אם תדע כל חלק מה הוא עושה, עדיין אתה חווה את זה כחלקים, אתה לא חווה את השלם. זה יש לך היבט של שלמות. אבל אנחנו לא עוברים לנושא אחר. אני תקשיב, זה לא, אני רוצה להסביר עוד פעם, יש לך, לא, בסדר, אני אסביר משהו. אתה ישות קיימת, חושבת שמודעת לעצמה. עכשיו, הישות שמודעת לעצמה, אותה אתה מכיר. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לישות שמודעת לעצמה. אוקיי. עכשיו, הישות הזאת שמודעת לעצמה, אתה יכול לפתוח טיפה? זה מה יש. זה השינויים.
כן, תודה. תסתכל עכשיו. הישות, עכשיו, כשאתה אומר אני, כל מה שאתה חווה זה ישות שמודעת לעצמה. עכשיו, אני טוען שיש בתוכך שאתה, כשאתה אומר אני, אתה בעצם עוד מישהו מסוים. אתה בעצם גם ישות שהיא קיימת בלי לדעת שהיא קיימת. ישות שקיימת בלי להפריד בינה לבין מה שלא היא. אוקיי? כאילו, אתה גם קיים בשכל שלך, שאומר זה אני, זה לא אני, ואתה גם קיים בלי קשר לשכל שלך. כאילו, אתה עוד מישהו. אתה מבין, אתה, יש לך, אתה עוד מישהו, אתה כאילו, זה כמו, נגיד, אישה בהיריון, שאומרים לה, יש פה שני אנשים, מבין? אתה עוד מישהו. אני מבין את הטענה. עכשיו, רגע, אני אעשה לכם את זה הפוך. זה כמו, נגיד, שתבוא לעובר, ותגיד לו, אתה יודע, שאתה מדבר על עצמך, אתה בעצם, שאתה אומר, היום הלכתי, זה בעצם מישהו אחר הלך. עכשיו, אתה אומר, אני, אתה מתכוון זה. מקסימום, אתה מתכוון זה. אני מסביר לך שיש אני, והוא יכול להגיד שאומר, אני, הוא מתכוון לזה. אני מסביר לך משהו שיותר גדול. יש משהו שהוא יותר גדול מזה, יותר גדול מזה, ויותר גדול מכל זה. זה האחד, זה הלא מוגדר. שהוא גם אתה. עכשיו, כשאתה חוקר, מה? אבל למה צריך את זה? אתה לא מסביר לי. לא צריך את זה. אני מספר לך סיפור. כן, סיפור. זה כמו אתה אומר, איך הגעתי לפה, אני מספר לך את הסיפור. אוקיי. עכשיו אני מספר לך את הסיפור. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען שאם אתה תחקור עד הסוף, מה זה תמונה? או שתשאל לך, מה זה אני? מה זה משהו? בסדר, ואתה בסוף, קודם כל, תגלה את מי שאתה, את הראשון שאתה. שאתה גם. אתה תגלה שאתה גם, כן. שאתה גם. אבל מהצד שאתה גם, אתה כבר לא תראה שאתה גם. כאילו, מהצד שאתה תגלה שאתה אחד, אתה כבר לא תראה שאתה גם אחד, אתה רק אחד. אתה רק. כן, עכשיו תסתכל עכשיו. עכשיו, כשאתה תחקור עד הסוף מה זה תמונה, אז קודם כל אתה תגיע לחוויה שאתה לא יודע מה זה תמונה. אתה עד כדי כך שאתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, ואם אתה באמת לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, אז אתה לא יודע להבדיל משום דבר לשום דבר, ואז אתה לא יודע להבדיל בין אני קיים ללא קיים, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה להתחדשות, לא רוצה להתחדשות, ואז אין לך שום שאלה, שום זה, שום דבר. אוקיי, זה כאילו הגעת לחלק של האין שכל שפה. עכשיו, אבל בו זמנית, אתה גם ישות הזאת. אתה ישות אחת שמורכבת גם משכל, גם מחוץ לשכל. עכשיו, אם אתה הולך לצד ההוא, אז באין שכל שלך, אין לך שום שאלה בכלל. עכשיו, אבל בחלק, אבל אז מה קורה? עכשיו, ואז אתה חוזר לשכל. לא, לא אתה חוזר לשכל. אתה בשכל, ואז כשאתה בשכל, עכשיו תקשיב את ההבדל. עכשיו שים לב. היום אתה נמצא בשכל פה. כשאתה מסתכל פנימה, אתה לא רואה איזה... מה יש פה משהו מעניין? מה יש פה? אוקיי? כמו שאתה תמיד מרגיש שיש אולי איזה משהו, יש איזה משהו. אתה מרגיש שיש אולי משהו. כן. אבל מה שאתה יודע אותו, בוא נגיד ככה, היום אתה חווה חוויה סופית. אתה יודע משהו מוגדר ואתה חווה אותו. כאילו אתה חווה בדיוק את מה שאתה יודע. אתה לא חווה מעבר למה שאתה יודע, אוקיי? אבל כי היום ההסתכלות שלך היא עד לעומק הזה. אבל אם אתה מתקרב עם השכל שלך ללימיט שלו, לקצה, אז השכל שלך כל הזמן נמצא על התפר שבין המובן ללא מובן. אני אסביר לכם את זה למופע קסמים, ואז אתה תמיד יכול להתרגש מחדש. ממה? אתה יכול להתרגש מזה שאתה כל פעם מגלה משהו חדש, כאילו אתה מגלה, רגע שנייה, אתה מגלה את החדש. מה החדש? אתה מגלה את האחד, כאילו אתה בשכל של הנפרד, אתה אומר, תסתכל, אתה אומר הנה תמונה, אתה חווה צמצום, ואז אתה מסתכל עם השכל עד הסוף, ואז אתה בעצם מגלה, אתה אומר, וואלה, תראה, זה לא רק תמונה, כאילו אתה יוצא מחוויה צמצום, אתה אומר, זה לא תמונה, אין הבדל בין תמונה לתמונה בחוויה שלך, אתה כאילו יוצא מהצמצום. זה לא רק תמונה, זה מה? אין הבדל בין תמונה לתמונה. אוקיי, בסדר. יצאת מהצמצום. עכשיו, כשאתה יוצא מהצמצום, זה החוויה, זה חוויית השחרור. עכשיו שנייה. אחרי שעבר עליך 5 דקות שיצאת מהצמצום, כאילו כבר יצאת לחלל החיצון, עכשיו אתה כבר לא יכול לדעת שיצאת מהצמצום, כי כבר אין לך רשימה של הנפרדות. אתה כבר יצאת מהנפרדות, יצאת כבר מהנפרדות, אתה כבר לא זוכר שיש נפרדות. אתה מבחינתך, אתה הכי משוחרר בעולם, אבל אתה כבר לא יודע שאתה משוחרר. אתה מבין? אבל אז מה שקורה, זה שמעצמו אתה פתאום חוזר עוד פעם לשכל, ואז אתה עכשיו עוד פעם חי פה בעולם, ואז אתה עוד פעם מסתכל, ואז אתה עוד פעם חווה שחרור, ואז הנפרדות היא טובה מאוד. כי אם אתה פה, אתה אומר, מה אתה לנפרדות? אני כל דבר, אני רואה שזה לא משהו אחר. אבל אם אתה נמצא בנפרדות פה, על התפר שבין הנפרדות לאחדות, אז אתה אומר, תראה איזה כיף שיש לנפרדות. כי עכשיו אני כל פעם יכול להגיע לאחדות עוד פעם. כי אם היה רק אחדות, אז לא הייתי יכול לגלות כל פעם שאני אלוהים מחדש, לא יכולתי כל פעם לחוות את ההתחדשות מחדש. אבל עכשיו, בזכות שיש לנפרדות, בזכות שאני יכול עכשיו עוד פעם
עוד פעם מתחדש. אין סוף, אין סוף התחדשויות. אין סוף התחדשויות, בדיוק. אני... מה הבנתי? מה אתה הבנתי? אני, כן. אני לפעמים, כאילו בוא נראה אם הבנתי מה שאתה מתכוון, אני לפעמים יכול כאילו מן להתנתק, אני עוד פעם, אני אשתמש במילים, תבין את הקונטקסט. כאילו, להיעלם לעצמי, להגיע כאילו לאחד וליהנות. אני אתן לך כבר תשובה, כל מה שאתה אומר זה נכון, שנייה. אבל זה ביטוי אבל חלקי, כן. זה לא השורש. אבל לא, לא, זה כשאתה, כאילו אני יכול פתאום עכשיו סתם למרשבת לך, אבל להחליט שכם אני פה, ואני נכנס על עצמי למקום שאין כלום, כאילו, כביכול. אז אני יכול פתאום ליהנות. למה אני אין אפילו לא יודע למה, טוב לי. אוקיי. כאילו... כאילו. ואז כאילו אני יכול כאילו לחזור, להיות איתך. אוקיי. אני יכול כאילו ללכת כאילו למקום של כלום. כאילו יכול... מה אתה בא להגיד בזה? השאלה אם זה כאילו משהו שאתה... אמרתי לך, זה תמיד דומה, אבל זה כמו... אבל זה לא מה שאתה מתכוון למה שאתה כאילו מתכוון. תקשיב, זה כמו נגיד תיקח. אני אבין למה. זה כמו נגיד תיקח, זה כמו נגיד תיקח זיוף, נגיד שעון מזויף. תגיד לי, זה המקורי? כן, זה דומה. זה, אבל זה בדיוק כמו המקורי, נכון? אבל זה לא המקורי. זה תמיד, זה כמעט המקורי. אז איך אני יכול לדעת אם אני משלט עצמי, לא משלט עצמי, אם אני... תפסיק עם השאלה. התשובה היא שאם יש לך ספק, אתה לא שם. בסדר? אתה רוצה תשובה נוספת, אתה תמיד שם. בסדר? אז איך אתה הפוך. תסתכלו טקסט מעניין של רבי נחמן, בתורה כף דלת, הוא כותב ככה, יש אור, אור, שכל מסוים, שהוא מעל הנפש, מעל הנשמה, והוא אור אין סוף. ואף על פי שהשכל לא משיג אותו, אף על פי כן המחשבה יכולה לרדוף אחריו, ועל ידי הרדיפה השכל משיג אותו בבחינת מגיע ולא מגיע. ומה רבי נחמן אומר? ואז אחר כך פה הוא כותב משהו מעניין, אני מדלג קצת. הוא אומר ככה, הוא אומר, וכשעושה ומתקן את המיישב והמסדר, שהוא הכתר, והמוכין, המחשבה של הבן אדם, רודפת להשיג האור אין סוף, מנסה להבין את המהות של המציאות, כשהמחשבה של הבן אדם מנסה להבין את המהות של המציאות, והכתר מעכב את השכל כדי ליישב את השכל, אבל יש, מה זה כתר? כתר כוונה, יש לך חומה, כתר, גבול, שלא נותן לך להבין את המהות, זאת אומרת, אתה לא תצליח להבין, לא תצליח, ועל ידי הרדיפה והמעכב, אז מכה המוחין במיישב המסדר. הוא אומר, זה כמו כאילו שילד בועט בבטן של אמא שלו שהוא כאילו רוצה לצאת. ככה כאילו השכל כאילו בועט, אתה כאילו נמצא בתוך רחם של אלוהים. זאת אומרת, כאילו, של עצמך בעצם. כן. כאילו זה כמו נגיד שאתה נמצא בתוך הלום, ואתה מנסה לצאת ממנו, אתה מנסה להבין מה קורה בחוץ. עכשיו, אתה לא יכול להבין, כי אתה כאילו אתה בתוכו, אבל אתה יכול לנסות להבין, אבל אתה לא מצליח, אתה כאילו מנסה ולא מצליח. תבין? עכשיו, אתה כאילו נמצא בתוך... עכשיו, נגיד התינוק, נגיד שבועד, נגיד הוא כאילו בועד בבטן של אמא שלו. עכשיו, אז הוא כאילו, הוא כאילו נגיד כלפי חוץ, אתה כאילו רואה את הזה, הוא כאילו מנסה לצאת ולא מצליח. עכשיו, אתה בתוך חלל פנוי. כאילו, בתוך מקום שאתה מוגבל, שאתה לא יכול להבין דבר מפוחו, אבל כשאתה מנסה בכל זאת, אתה אומר, אני בכל זאת אבין, אתה בעצם כאילו בועד בגבול, אתה כאילו בשכל שלך, יש כאילו חומה, יש כאילו זה השכל, יש חומה, שאומר לך עד כאן תבין. מכאן ואנך לא תצליח, אבל אתה כאילו בועט, לא, אני אבין. אתה כאילו נותן בעיתות, מכות. מה קורה? ואז מה קורה? אתה כאילו, מה כתוב? ואז, ונעשים החלים לאור אין סוף. מה זאת אומרת ונעשים החלים לאור אין סוף? כוונה כשאתה נותן מכות לחומה שמפרידה בינך לבין החוץ לשכל, בעצם נוצר כאלה שקעים, כן. שדרכם אתה כאילו, אתה מצד אחד אתה עדיין בשכל, אבל מצד שני אתה כאילו כבר באזור שלהם, נגיד אם נגיד זה השכל. כמו בלון שאתה עושה ככה, כאילו מיד. בדיוק, אתה כאילו כבר נמצא מחוץ לחדר, אבל אתה עדיין בחדר. כן, אתה כאילו כן. בתוך הבלון, אבל אתה מחוץ לחדר. משהו כזה. ורבי נחמן אומר, ודע שזה תכלית הידיעה, כי תכלית הידיעה שלא ידע... וזה בחינת והסביר בצחצחות נפשך, ואף על פי שאין יכולת ביד השכל להשיג אותם, הוא כותב, אף על פי כן אפשר, ואז הוא כותב פה, תראו עוד משהו זה, הוא כותב עוד דבר. הוא מעכב את המוחין לבל יארסו, יש פה מושג שרבי נחמן אומר, לדעת לו, על ידי זה מבטשין ומקים המוחים בבחינת המחיצה של מיישב המסדר. מה זאת אומרת?
יש, מה זה נקרא מבטשים? מבטשים הכוונה בועטים. הוא כאילו אומר, תחשוב שיש קיר שאתה בועט בו. כאילו עם השכל שלך, שאתה מנסה להבין, אתה כאילו בועט במחסום. כאילו יש לך מחסום שאומר, לא תבין, אתה כאילו בועט בו, בועט בו, אני כן אבין, אני כן אבין. אבל אתה כאילו הגעת למחסום האמיתי. כי היום שאתה מנסה להבין, אתה עוד לא במחסום האמיתי, עוד, יש לך עוד לאיפה להתקדם. אבל יש מקום שעכשיו הגעת לחומה הסופית, זהו, זה אתה לא עובר, עד כאן וזהו. ועכשיו אתה ראש בראש, נכנס, עם הראש, ואין אפשרות. אתה אומר, אני אבין בכל זאת. מבין? אז הוא אומר, על ידי שאתה בועט במחיצה, על ידי זה נעשה איכלים, שהם בחינת כלים והיכלות ברוחניות להשיג על אדם את האור אינסוף. למה? ומה כתוב פה? שאם לא היה את המחיצה הזאת, עכשיו, למה יש את המחיצה הזאת? כי אם לא היה את המעכב, ולא היה מי שיעכב את המוחין, היו מתבטלים המוחין לגמרי, כי היה האדם מתבטל במציאות. אם לא היה לבן אדם גבול שממנו והלך הוא לא יכול להבין, אז הוא לא היה קיים. כאילו, אם השכל שלך היה על אין סוף, על עוצמה אינסופית, לא היית קיים. כי אתה תמיד היית מחובר לאחד, ואז אתה לא יודע שאתה קיים. לא, לא, תזכור. אם השכל שלך לא היה מוגבל, לא היית קיים. שמי אמר שזה טוב או רע, אולי עוד יותר טוב. נו, זה כמו שאתה 100% גם דבר, אתה נעלם, נמחק. כן. בכל מקרה... אני מסביר את זה, אה? לא, אני רוצה... תמשיך, רגע, אבל מה הוא? אני מסביר את זה עוד, אני מסביר. הוא אומר כזה דבר. בשכל שלך, במנגנון פה, בשכל, בתודעה, יש לך גבול שיותר ממנו אתה לא יכול להבין. נכון. עכשיו, בזכות זה שאתה לא יכול להבין, בזכות זה אתה יכול לחשוב שאתה קיים. בזכות זה אתה מסוגל להבדיל בינך לבינו. מסכים. עכשיו, יש לזה גם את החיסרון, שבזכות זה, בגלל זה, עכשיו אתה מבדיל בינך לבינו. אתה יודע, זה חרב פיפיות, כזה, אתה גם יכול להבדיל, שאתה גם יכול להגיד, וואלה, אני קיים. מצד שני, אתה גם יכול להגיד, כן, אבל אני לא מישהו אחר, אז אני חיסרון. עכשיו, כשהמוח שלך, כשהמחשבה שלך, כשהחלק שבתוך החלום, החלק של הנפרדות, החלק של השכל, מתעקש לחקור עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק. עכשיו, כשאתה כבר בקצה, כי ילד קטן נגיד שלומד לוח הכפל, הוא גם קשה לו. כן. אבל הוא עדיין יכול להבין, למרות שקשה לו, אבל הוא עדיין עוד לא הגיע לגבול, ללימית. כן. אבל כשאתה נמצא על הלימית. אתה נמצא בקיר שמפה אתה כבר לא עובר. כן, עד כאן. כאילו אין אפשרות. עד שאתה נמצא כמו נגיד מהירות האור, אתה לא יכול לעבור. אם תעבור אתה מתבטל. זו באנלוגיה, אם תנסה לעבור את מהירות האור, התבטלת, נניח. כן. כשאתה עכשיו נמצא בדיוק על התפר, ואתה כאילו שואף לאינסוף. אתה אומר, לא, אני בכל זאת אנסה, אני בכל זאת אנסה. זה בעצם גורם לשכל שפה להתהפך. כי אתה בעצם מצליח לחבר את מה שיש בחוץ עליך, את האלוהים, אליך. אתה כאילו, הבנתי את הרעיון, כאילו אתה... וזה הארץ ישראל. זה הארץ ישראל. שאתה מבין בשכל את מה שיש...